אז הסיפור הוא כזה, קודם כל, כמו שנעמה אמרה, אני מתעסקת בתכנון אסטרטגי, בדגש על הרבה מאוד על פיתוח עסקי ותיירותי ומרחב ציבורי. ובין היתר, אני מנהלת בכמעט שנה האחרונה צוות של התחדשות עירונית, אבל מסוג אחר לגמרי. אותי הרבה פחות מעניינת ההתחדשות העירונית הבניינית. אני חושבת שבתחום הזה יש הרבה מאוד שחקנים והם הרבה יותר טובים ממני בלייצר יחידות מגורים חדשות. אבל אני חושבת שבגלל שאני מגיעה במקור מעולם השיווק ומוצרי הצריכה וגלשתי לתוך העולם של תכנון הערים, אני כן מבינה את העולם של הרחובות ושל המרחב הציבורי. ובעיניי מרחב ציבורי זה מוצר צריכה לכל דבר. זה שירות שאנחנו נותנים לאנשים, זה הסלון הקהילתי שלנו וזה מה שמכתיב בעצם את המיתוג העירוני, את האיכות העירונית, את כוח המשיכה של העיר. אני מספרת הרבה, בהרבה הרצאות שאני נותנת, אני נותנת את הדוגמה, אני גרה בראש העין. עיר במעגל השלישי של גוש דן, לא מיוחדת במיוחד, וערכי הנדל"ן שלה נעים בין 22 ל-24 אלף שקל למטר בממוצע. לעומת זאת, כשאתה מגיע לתל אביב, אז אתה מדבר בשכונות די מיושנות, עם בניינים שכבר, אתם יודעים, קיימים 70-80 שנה, והם לא במצב מי יודע מה, ופתאום ערכי הנדל"ן קופצים ל-50 אלף שקל. והסיבה שהם קופצים זה לא בגלל האיכות של הבנייה, ולא בגלל איכות הדירות, ולא בגלל מה שאנשים מקבלים מהדירות שבהם הם גרים. הסיבה שמקפיצת מחירי הנדל"ן לפי 2 ויותר, זה האיכות של מה שאנחנו מקבלים במרחב הציבורי. וזה בדיוק הפואנטה. הסלון הקהילתי הזה, המשותף, האיכות שלו מכתיבה בסופו של דבר את כוח המשיכה של העיר. הרבה יותר מאשר הבנייה שאנחנו עושים כשאנחנו מחליפים X יחידות דיור ב-Y יחידות דיור אחרות חדשות יותר. אז כמעט בשנה האחרונה אני מנהלת צוות שעוסק בהתחדשות העירונית של הרחובות המסחריים של הדר בחיפה. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל זה בעצם היה המר של חיפה הרבה מאוד שנים, הלך והידרדר, בייחוד בשנות ה-90 ובשנות ה-2000. מדובר ברקמה מסחרית שיש בה סדר גודל של 800, אולי אפילו יותר מזה, חנויות, 4 רחובות שיושבים על הטופוגרפיה כמו מדרגות. פה בתמונה אתם רואים את רחוב החלוץ, אחד הרחובות שהיו הרחובות של הדר ושל חיפה בעבר. וכשעשיתי בדיקה של המצב שלו בתחילת השנה הנוכחית, יש פה 285 חנויות במקטע האינטנסיבי שלו, 48% מתוכן עומדות היום סגורות. ה-52% האחרות מאופיינות בעסקים מאוד חלשים. כך שהאתגר להחזיר רקמה מסחרית כל כך גדולה וכל כך אינטנסיבית, צריך לקבל איזשהו טיפול אחר. יש לי צוות תכנון של אנשים מדהימים, באמת Dream Team של אנשי תכנון, מתכנני נוף ומתכנני תנועה ואדריכלית שימור וכלכלן אורבני, אבל אנחנו עסוקים הרבה מאוד בעולם התכנון בהמשגה מאוד אינסטרומנטלית. כשעושים סקר ושואלים מה אתם חושבים שמכתיב את איכות המרחב הציבורי ואנחנו עונים לעצמנו איכות התכנון, אז אנחנו לא כל כך מבינים בעצם מה זה אומר. וגם תחזוקה וגם עירוב שימושים זה מושגים מאוד אינסטרומנטליים. בסוף מתחת לכל הדבר הזה צריכה להיות איזושהי תחושה שהרחוב מייצר שגורמת לנו כבני אדם, תתנתקו רגע מהמושגים המקצועיים, לרצות לבחור להסתובב ברחוב הזה. ואני הרגשתי צורך לקחת את הצוות שלי, צוות התכנון שעובד איתי בחיפה, ולהכניס אותם לתוך העולם של הפסיכולוגיה האנושית, שאצלי עובד מאוד מאוד בצורה אינטואיטיבית, כי אני מגיעה באמת מעולם השיווק ומוצרי הצריכה, ואני עוסקת הרבה מאוד בכלכלה התנהגותית, ולהכניס אותם לתוך החוויה הזאת, חוויית המשתמש. אז בואו נתחיל. רק שהמצגת לא עוברת. אוקיי. אז כמו שאמרתי, בעולם של הפסיכולוגיה האנושית, רגע, קפץ לי פה שקף, אז ברשותכם רגע נחזור אחורה. רגע, אוקיי. יש המון מחקר על התנהגות אנושית במרחב הציבורי באופן כללי, ועל מרחבים מסחריים באופן ספציפי.
אנחנו צריכים להבין, בשביל להבין למה אנשים בוחרים לצאת לרחוב מסחרי, או למה הם מדירים את רגליהם ממנו, אנחנו צריכים להבין רגע איך הם חווים את הרחוב הזה. הסיפורים של נעמה והסיפורים של יערה, בדיוק מאפיינים את הקטע הזה של משהו שנחרט להם בזיכרון, משהו שהתיישב להם בבטן. איזושהי חוויה שהתחברה להם ויצרה להם עוד תחושה מאוד נעימה, עוד תחושה של דחייה, וזה מה שאנחנו מחפשים להבין רגע כשאנחנו מסתכלים על המרחב הציבורי. איך מתקבלות ההחלטות של התנועה, איך מתקבלות ההחלטות של השהייה. עכשיו אני אגיד לכם, כמי שעוסקת הרבה מאוד שנים כבר בפיתוח של מרחבים ציבוריים בכלל, אבל מסחריים בפרט, שבמרחב מסחרי, בין אם מדובר במרחב מסחרי מנוהל כמו קניון או ביג או רחוב מסחרי, אנחנו מחפשים שני פרמטרים עיקריים. אנחנו מחפשים להביא לשם כמה שיותר טראפיק, כמה שיותר קהל בכל רגע נתון, ולגרום להם לשהות במרחב הזה כמה שיותר זמן. מרגע שהם שוהים שהייה יותר ממושכת, אנחנו יודעים שעגלת הקניות שלהם גדלה בצורה אקספוננציאלית. זה לא בכדי שכשאתם נכנסים לסופרמרקט או לרשת אחרת, גורמים לכם שהמוצרים הכי בסיסיים שאתם בדרך כלל באים לבקש שם, יהיו בקצה של החנות, בסוף. שיקח לכם כמה שיותר זמן להגיע אליהם, שתעברו בדרך נתיב כמה שיותר ארוך, שתסתכלו על מדפים אחרים, כדי למשוך אתכם לאיזושהי התנהגות ספונטנית, שתצרכו עוד מעבר למה שתכננתם. ומאוד מאוד חשוב איך המרחב הזה משפיע על תחושת הביטחון, השייכות וההנאה שלנו. כי כשאנחנו חושבים, איפה אנחנו מקבלים את ההחלטה? אנחנו מקבלים את ההחלטה בבית, בסדר? בשלב שבו אנחנו מקבלים החלטה בעצם לצאת על המרחב הציבורי. אז אני צריכה שאנחנו נשאר עם התחושה הזאת של הנועם, של התחושה שבא לנו לצאת למקום הזה, ובא לנו לשהות בו, ובא לנו לעשות מעבר למה שאנחנו תכננו מלכתחילה, ברמה הפונקציונלית או ברמה השכלתנית, שנרצה פשוט לשהות במרחב הזה. יש פה שתי דוגמאות משני רחובות היום, משני מתחמים שמתנהלים בצורה נהדרת. אחד זה כיכר המושבה בהוד השרון, מי שלא היה, אני מאוד ממליצה, זה מרחב יחסית חדש, ונדירים המרחבים המסחריים הפתוחים שנוצרים היום במדינת ישראל, שבאמת הופכים להיות מרחבים שעובדים בצורה מאוד אינטנסיבית וקהלים מאוד אוהבים אותם, כי היזם פה פיתח מרכז מסחרי במיקום מאוד לא טוב, אבל הוא הפך אותו למעין מרכז קהילתי של השכונות הדרום-מזרחיות של הוד השרון, ואתם פשוט רואים פה את הפעילות כמעט 24/7. וגם רואים את הגיוון בקהלים ואת כמות הקהלים המאוד מאוד מאוד גדולה שמגיעה לשם, בגלל ריבוי הפונקציות והיכולת ליהנות מהמרחב הזה בכל מיני דרכים. וכנ"ל רחוב שיינקין בתל אביב, שהוא רחוב שעבר משברים לא פשוטים ותהליך התחדשות לא פשוט, אבל היום אחרי ההתייצבות שלו, שוב, הוא מושך אליו המון קהילות, המון פעילות. אתם יכולים לעבור שם ב20:00, לראות את הרחוב הזה עם גרלנדות, משדר איזה משהו מאוד נעים. חלק מהעסקים סגורים ועדיין יהיה לכם מאוד נעים לשוטט שם ולעבור שם. אז בואו נדבר רגע, למה זה קופץ לי לכיוונים הלא נכונים? בואו נדבר רגע על האלמנטים המרכזיים שגורמים לנו, שמשפיעים לנו על התהליך צריכה של הרחוב. הראשון זה תחושת הביטחון והשליטה, אנחנו תכף נפרט את כולם. השני זה התמצאות וקריאות של המרחב, הפחתת סטרס ומנוחה מנטלית, נורמות חברתיות וחיקוי, זהות, שייכות ומשמעות, קונפליקט, גבולות והסכמות, וחופש בחירה וגמישות. אלה 7 האלמנטים שסביבם מתקבלות ההחלטות שלנו. בואו נדבר רגע על תחושת הביטחון. מה קורה לנו בראש? אנשים באופן טבעי, כשהם מסתובבים במרחב הציבורי, צריכים להרגיש שהם רואים את האחרים והאחרים רואים אותם. לכן אנחנו צריכים ששדה הראייה שלנו יהיה מאוד פתוח, שיהיה לנו יכולת להימנע מהפתעות מבהילות. זה לא שאנחנו לא רוצים בכלל להיות מופתעים במרחב הציבורי, אבל אנחנו רוצים להרגיש שאנחנו בשליטה על מה שקורה לנו, שההפתעה זה לא הפתעה שמערערת אותנו. אנחנו צריכים להרגיש שיש לנו נוכחות אנושית. תחשבו על עצמכם כבני אדם, איפה אתם מעדיפים להיכנס? אתם מעדיפים להיכנס למסעדה מלאה או למסעדה ריקה? כשהמסעדה ריקה, אנחנו קוראים אותה כמקום שהוא פחות סימפטי, פחות מבוקש. כשהרחוב ריק, אנחנו קוראים אותו כמקום פחות סימפטי. גם אם הוא פתוח, גם אם שדה הראייה שלנו פתוח, אבל משהו לא עובד לנו במרחב הזה. הבטן שלנו באופן אינטואיטיבי קוראת את הסיטואציה ואומרת, אוקיי, אם אנשים לא מסתובבים פה,
אז יש פה משהו חשוד. ואז היא מתחילה לאבד את התחושה הזאת, אנחנו בצורה לא מודעת מתחילים לשאול את עצמנו, למה אין אנשים במרחב הזה? התרגום התכנוני של זה, זה נושאים למשל כמו תאורה. תאורה למשל זה פקטור מאוד חשוב. אני יכולה להגיד לכם שברחובות של הדר עשו שיפוץ לפני 10-12 שנים, שמו פנסים בגובה 12 מטר. אתם יודעים לאן הפנסים האלה מאירים? דרך אגב, אתם מוזמנים להפריע לי בהרצאה, אני מאוד אוהבת אינטראקציות, אז תרגישו חופשי להשתלב. אני רואה הרבה מאוד רחובות מסחריים שבהם הפנסים הם בגובה 12 מטר, הם מאירים את המסעה. מה אנחנו לא מאירים? אנחנו לא מאירים את מרחב המדרכה. וגם כשמאירים, אז פתאום אני רואה גופי תאורה לבנים. לבן לא עושה לנו טוב כבני אדם. אנחנו מרגישים לא טוב בתאורה לבנה. אנחנו מרגישים הרבה יותר טוב כשהתאורה היא צהובה. וזה עניין פסיכולוגי לחלוטין. יש פה ממש מנגנון נוירופיזיולוגי שמשפיע על קצב הלב שלנו, על לחץ הדם, על רמת הקורטיזול, ובסופו של דבר זה מתרגם לתחושת ביטחון. איפה ששמים לנו תאורה לבנה ובוהקת, אנחנו נכנסים לסטרס. זה מקום שמכניס אותנו לאקשן. זה מתאים אולי לאצטדיון ספורט, זה פחות מתאים כשאנחנו רוצים איזושהי תנועה מתונה של הליכה ושוטטות במרחב ציבורי. אז הנה לכם כבר דוגמה לאיך הדברים האלה משפיעים. בואו נדבר על השקיפות והנראות. תסתכלו על שתי התמונות ששמתי פה. זה אותו חתך, אותו רחוב, באחד החלונות שלנו סגורים, מורידים את ריסי הגלילה, יש איזושהי תחושה של עזובה, ובשני פתאום הכל מואר ופתוח. והמוח שלנו מרגיש את זה, הוא מאבד את התחושות שלו, הוא מזהה את זה כסכנה. שוב, האם אני רואה? האם רואים אותי? האם יש עדים? העובדה הזאת שג'יין ג'ייקובס בזמנו טבעה את המושג Eyes to the Street על חנויות פעילות, זה בדיוק האלמנט הזה. אני רוצה לדעת שמישהו רואה אותי, אני רוצה שתהיה שם נוכחות. כשיש חזיתות שקופות, גם עם החלון, גם אם אין פעילות כרגע בחנות, האור מהחזיתות השקופות מקרין עליי. אם יש אנשים בפנים ותנועה מאחורי הזכוכית, המוח שלי מקבל את הסיגנל הזה, המרחב הזה מנוטר חברתית. אם אני ארים את הקול ואצעק, מישהו ישמע אותי וכנראה יבוא לעזרתי, ולכן הסיכון במקום הזה הוא נמוך. כשאני עוברת ברחוב סגור ושקט, גם אם הוא נראה נורמטיבי לחלוטין, התחושה שלי זה שאני צריכה לעבור בו כמה שיותר מהר ולברוח משם. זה באמת לא עניין של אסתטיקה, זה עניין של הישרדות. ככה הראש שלנו עובד, זה מה שהמערכת הנוירופסיכולוגית שלנו משדרת לנו. ההתמצאות, אתם שמתם את זה בשאלון שנעמה העלתה קודם במקום מאוד מאוד נמוך. זה ממש לא נמוך, יש הבדל דק מאוד מאוד עדין בין ללכת לאיבוד לבין לשוטט מרצון וככה לגלות מקומות חדשים. אבל תוך כדי תנועה אנחנו כל הזמן קוראים את המרחב. עכשיו, אחת הבעיות בתכנון המודרניסטי זה השכפול למשל של המבנים. אנחנו הרי משכפלים שכונות ברמה כזאת, אני לא יודעת אם אתם זוכרים את התרגיל ששאול אמסטרדמסקי עשה לרפי אלמליח, והוא הראה לו תמונות של שכונות, והוא אמר לו, איפה זה? ורפי הודה בכנות שהוא לא יודע להגיד, כי אנחנו מכירים את זה שהדפוסים שלנו הם מאוד מאוד חזרתיים. בתכנון המסורתי, בקצה של רחוב היו שמים בדרך כלל מבנה ציבור או מונומנט שעוזר לנו לזהות את המרחב. הוא איזשהו אייקון מרחבי שעוזר לנו לפתח אוריינטציה. הייתי בזמנו חלק מצוות המומחים שליווה את תוכנית מוני 100 של הג'וינט, שזו תוכנית להזדקנות מיטבית, ואחד המחקרים שהציגו לנו זה מחקר שאומר שלאנשים זקנים קשה לקרוא את המרחב כשאין להם את הסמנים האלה להיעזר בהם. אין את המבנים הייחודיים שדרכם הם יכולים לפתח את ההתמצאות. ההתמצאות שלנו ככל שאנחנו מתבגרים הולכת ויורדת. ואם אנחנו מאוד חזרתיים ומאוד משכפלים ואנחנו לא מייצרים את המונומנטים האלה ולא מייצרים שילוט ולא מייצרים כל מיני סמנים מרחביים, לאנשים קשה לקרוא את המרחב. אני זוכרת את עצמי בתור ילדה שהיו לי כל מיני אייקונים במרחב הציבורי, כל מיני מונומנטים שהם היו הסמנים שלי בדרך אל ובדרך מהמקומות שאליהם הלכתי.
ידעתי שאם אני עוברת ליד העץ הזה, העץ הייחודי הזה, אז יש לי עוד 5 דקות עד שאני מגיעה הביתה. אם אני עוברת ליד מבנה מסוים, אז אני יודעת איפה אני נמצאת. זה לא דבר של מה בכך, זה דבר שאנחנו נוטים היום לזלזל בו, אבל הוא ממש ממש קריטי לאנשים. על אחת כמה וכמה אנשים שלא מתמצאים במרחב הזה, כמו תיירים ודברים מהסוג הזה, שממש צריכים כבר שילוט אוריינטציה. אני יכולה להגיד לכם, התפקיד האחרון שלי כשכירה, הייתי מנהלת השיווק של יפו, ועשיתי בעצם את כל הפיתוח העסקי והתיירותי שעבר על יפו, ואחד הדברים הראשונים ששמתי לב אליהם באותה תקופה, זה שהייתי עומדת בכיכר השעון ביפו, והיו עוצרים אותי המון אנשים ושואלים אותי, סליחה, איפה זה שוק הפשפשים? עכשיו, שוק הפשפשים נמצא מעבר לפינה, הוא נמצא במרחק יריקה מכיכר השעון, אבל אם אתה לא יודע, אז אתה לא יודע. ואם אין שילוט שמכווין אותך לשם, או איזשהו סמן אחר במרחב שמאותת לך, או אתה לא קורא את העובדה שיש איזו נהירה של קהל למרחב הזה, אתה פשוט לא מגיע לשם, אתה מרגיש תחושה של חוסר התמצאות וחוסר שליטה, וזה מאוד מאוד משפיע עלינו כבני אדם. בואו נדבר רגע על הפחתת סטרס ומנוחה מנטלית. המרחב הציבורי זה אחד הדברים שמאפשרים לנו לעשות את זה. אנחנו לפעמים צריכים גם הפוגה מהשהייה בבית, גם אנשים שעובדים בבית, גם אנשים שנמצאים הרבה מאוד שעות בבית, יש איזושהי התפרקות כשאנחנו יוצאים למרחבים הציבוריים שלנו. אנחנו צריכים קשב, אנחנו צריכים רגע להחזיר תחושה של נשימה. הרבה אנשים יוצאים לעשות ספורט והליכה ויורדים עם הכלב בשביל לקבל רגע את ההאטת קצב הזאת מתוך סדר היום הצפוף שלנו. אנחנו צריכים לנקות את הראש, אנחנו צריכים רגע להירגע, אנחנו צריכים ויסות רגשי וחושי. והמוח שלנו נרגע מול טבע, הוא נרגע גם אם הטבע הזה הוא טבע מלאכותי. אנחנו צריכים אור שהוא רך, כבר דיברנו על זה, ואת השקיפות של החזיתות וסאונד. אתם יודעים שאחת הביקורות הכי קשות שיש לי עלינו ברשויות המקומיות, זה שהרבה מהגינון שלנו, מטעמים פונקציונליים, לא בגלל שמישהו רוצה להיות רע, הוא לקחת, אתם מכירים את הגננים עם המסורים האלה, שהולכים ומיישרים את השיחים ועושים מהם מין קוביות כאלה מסופרות, כמו בתספורת מרינס לשיח, אז זה אחלה, זה נשאר ירוק עד, וכן, זה נותן לנו כתם ירוק בעיניים. מה שזה מסרס, זה מסרס הרבה חושים אחרים שלנו. תחשבו מה קורה כשאתם עומדים מתחת לעצים, שאתם שומעים את הרשרוש שלהם, של העלים ברוח. זה עובד עליכם פסיכולוגית, אתם כאילו לא מרגישים את זה. אני עכשיו מפנה את תשומת הלב שלכם וממקדת את תשומת הלב שלכם במשהו שהגוף שלנו מאבד ברמה הרגשית והחושית, אבל אנחנו לא באמת קולטים אותו תוך כדי. אבל יש לזה אימפקט אדיר. התחושתיות הזאת של לראות ענפים מתנפנפים ברוח, או את הרחש של העלים, יש לה הרבה מאוד משמעות על הפחתת הלחץ, על הפחתת הסטרס שלנו ועל המנוחה המנטלית שאנחנו מייצרים. מקומות לעצור בהם, בלי מחויבות, מאוד מאוד חשובים. אתם יודעים שביפן אין מרחבים ציבוריים, הייתי בטוקיו במרץ האחרון, ושמתי לב שבטוקיו אין כמעט מרחב ציבורי שמזמין אתכם סתם לשבת. אין חיה כזאת. יש גנים שבתוכם יש ספסלים, זה בסדר גמור, אבל במרחב הציבורי, גם כיכרות מתחת לבניינים, לא מזמינות אתכם לבוא ולשבת סתם. אתה יוצא מהבית, תצא עם תכלית. ולכן הרבה מאוד אנשים כן מסתובבים ברחובות המסחריים, אבל אין להם את המקום הזה שאפשר רגע לשבת ולהגיד, אני יושב עכשיו, אני סתם בוהה בקהל. זה כל כך חשוב, היכולת שלנו לספק לאנשים את המרחבים האלה על סף הבית, מתחת לבית. שוב, אני אחזור לשתי אוכלוסיות שאנחנו לא רואים אותם כשאנחנו מתכננים, לא באמת רואים אותם. אחת זה ילדים צעירים, שרוצים פשוט לשחק מתחת בסף הבית, מה שנקרא. כשאני הייתי ילדה, גדלתי בשיכון בתל אביב, מתחת לבתים שלנו היו מדשאות מאוד מאוד גדולות, ואנחנו פשוט שיחקנו מתחת לבית. ואמא שלי יכלה לצאת למרפסת ולהגיד לי, תעלי למעלה, ארוחת ערב. וידעתי, היה איזה כלל מול אמא, שאני לא מתרחקת, אני לא יוצאת מעבר לרדת לדשא מתחת לבניין.
אם אנחנו לא מאפשרים את זה היום, כי הגינה של הבניין היא גינה מאוד מסודרת שגנן מתחזק, אבל היא לא מרחב של שהייה ומשחק, אז בעצם אני מחייבת ילדים או להיות כבר בגיל שהם עצמאים ולהתרחק מסף הבית הזה, או לא לעשות את זה. ואז אני דוחפת אותם הישר לזרועות המחשב, הטלפון, הטלוויזיה וכל הדברים האחרים, מפחיתה את השימוש שלהם במרחב הציבורי. אוכלוסייה שנייה שזה מאוד רלוונטי לה, אותם הזקנים שדיברתי עליהם קודם. מה לפעמים, שאני אמרת שאת רוצה אינטראקציות, כן אבל בטח, במגדל בין נניח 30 קומות, 20 קומות, זה פחות רלוונטי הגינה למטה. אני חושבת שזה עוד יותר רלוונטי הגינה למטה. אבל אני אז אמא לא יכולה לקרוא, זה לא... חלק מהקטע של הגינה מתחת לבית זה שהילדים באמת עצמאיים, אלא אם כן הם כבר גדולים, אבל עדיין קרובים ואמא יכולה לראות או לשמוע או להשגיח. יכול להיות, ומצד שני, אני עדיין הייתי רוצה שהם ירדו. את יודעת שיש מחקרים שמראים שמשך היציאה מהבית, ממגדל החוצה, נע בממוצע בין 7 ל-10 דקות. את יודעת מה זה יעשה לנו? זה ישנה אותנו כבני אדם, את כולנו, אני מדברת, בלונג טרם, ברמה הפסיכולוגית והסוציולוגית. ואני אסביר למה. כי עכשיו, הבחירה לצאת מחוץ לבית הופכת ליותר קשה ופחות ספונטנית. ואל תשכחו שגם אנחנו היום יותר ויותר מזמינים הביתה. אנחנו את השליח של וולט יכולים להזמין הביתה עם הקניות מהסופר, עם האוכל מהמסעדה. אנחנו מפחיתים אינטראקציות. אני בתור ילדה ירדתי מהשיכון שלי, של 7 בלוקים, למרכז המסחרי שהיה צמוד עם אמא שלי, והסתובבתי איתה וראיתי אותה מנהלת אינטראקציות עם המוכרים בחנויות, ומנהלת את המשא ומתן איתם ומתמקחת איתם, או שואלת אותם שאלות, ופוגשת את השכנות שלה ונעצרת איתם לשיחות רכילותיות. והילדים שלנו, אנחנו בעצם מפחיתים אצלם את הגירוי הזה. אנחנו מפחיתים אצלם את התמריצים לרדת למרחב הציבורי. דרך אגב, עוד דפוס שהולך עם המגדלים הרבה פעמים, זה מגדלים על הפארק. ואז הפארק הוא מגה פארק. ואנחנו לא מייצרים את הגינות כיס האלה מתחת לבית, שמעודדות את הילדים האלה לרדת למטה ופשוט לשחק. אנחנו דוחפים אותם היום חזק מאוד לתוך הטכנולוגיה, לתוך המחשבים, לתוך הסלולריים, ואני אומרת לכם עוד פעם, זה ישנה את היכולת שלנו ברמה הפסיכולוגית לנהל אינטראקציות אנושיות, וכחברה, כקבוצות, זה ישנה את המיומנויות החברתיות שלנו. זה משהו שאנחנו לא שמים לב ואנחנו ממש עושים אותו בצורה מודעת. עכשיו, אני חושבת שמאוד חשוב, דווקא כשאנחנו מעלים את הצפיפויות, לייצר יותר ויותר הזדמנויות לגינות כיס שהן ממש קרובות לבית, הן ממש מוגנות, ולא צריך לחצות בשבילם כבישים, ואני יודעת שאני כן יכולה לשלוח ילד בגילאי ביניים, בסדר? ושהוא ירד לשם ולהרגיש בטוחה. אם יש לי הבנה שהוא ילד ממושמע והוא לא ילך רחוק מדי, ועדיין לייצר לו את המקומות האלה, גם של ההפגה המנטלית ושל הורדת הסטרס ושל קצת חיבור לטבע עירוני, ובטח מקום לאינטראקציה אנושית. אז כך שבעיניי זה מאוד מאוד חשוב, וזה חשוב גם לנו כמבוגרים, הדבר שרון? הזה. בנוסף, שרון, אם מותר לי להוסיף, אנחנו מנסים היום ליצור שכונות שמשלבות בנייה מרקמית ומגדלית. נכון, ואז בעצם זה יוצר בדיוק, גם המרחבים שרואים פה בתמונות שלך, זה מרחבים שיכול להיות שמעליהם יש בנייה מגדלית או מרקמית, זה מעברים בין בניינים, לא כל הבניינים חייבים להיות באותו גובה סביב פארק. זה בדיוק האופי הזה ששרון דיברה עליה והפסיכולוגיה של השכונה, הוא צריך להיבנות מזה. ובתוך זה משתלב המרחב הציבורי שנותן עוד איזשהו מרחב שהות נעים. זה מה שאני חושבת. למה, לא למה לא צריך לחזור לנסות עד הילדות לייצר? שלך, שרון. בתקופת הקורונה, אותם ארקדות או שטחים של קומות עמודים מפולשות, הפכו למגרשי משחקים. לגמרי. נכון, בניינים של בנייה נכון מרקמית. מאוד. לגמרי. השאלה זה אם אנחנו עושים את זה במסגרת תהליכי ההתחדשות העירונית. אם אנחנו מייצרים את אותם ארקדות ואת אותם אז מקומות זה מה שמאפשרים את ההזדמנויות האלה. צריך לחשוב עליו, כן? צריך נכון, גם לחשוב. לדעתי חייב לייצר איזושהי פאוזה בין הקומות, ולייצר גם מרחבים שאולי לא יגרמו לילד לרדת 60 קומות למטה,
ולהבין ולהכיר בזה שאנחנו בונים ערים ורטיקליות, וזה מייצר סיטואציה שהיא קצת אחרת, ולייצר אולי מרחבים שיאפשרו לילדים לפרוק ולהוציא אנרגיה במרפסות שמש ענקיות, בין הקומות, ממש לייצר מרחבים שגם יהיו קהילתיים יותר ויחברו בין הילדים, במקום שהם יהיו תקועים במסכים, ממש לייצר בתמהיל הבסיסי של הבניין את אותם מרחבים ככורח מציאות, ולא רק בשדרה למטה. כי תראו, זה לצערנו לא תמיד יקרה. הם לא ירצו אני לא רוצה קומות. לפתוח על זה דיון שלם, כי יש לי הרבה מה להגיד על הבנייה של המגדלים, והרבה מאוד תהיות על הנושא הזה. אני חושבת שאין פתרון, אני חושבת שאין פתרון אחד. אני חושבת יש מגוון שלם של פתרונות, גם הדברים שעינב אומרת, אבל גם הדברים שנועה אומרת. אני חושבת שבאופן בסיסי, כל השלבים בכל הארץ, שרת? אני לא מדברת על תמ"א 38. שרת? אנחנו פשוט אוקיי. אני רוצה להגיד שיש מגוון שלם של פתרונות, אין פה פתרון בית ספר אחד. אני חושבת שצריך לשלב בין פתרונות בתוך הבנייה המגדלית, אבל גם פתרונות שהם פתרונות אמיתיים של מרחב ציבורי טוב ומיטיב. ושוב, אפשר להיגרר פה לדיון על מגדלים ועל בנייה מרקמית, ואנחנו יודעים שאפשר לייצר גם צפיפויות אחרות, אם אנחנו קצת נשחרר את הקטע הזה של לפחות 3 כיווני אוויר ובנייני H, שזה נושא לדיון אחר, אבל אני אומרת עוד פעם, אין פתרון אחד, יש מכלול שלם של פתרונות, אני פשוט מביאה לכם את העקרונות האלה בשביל שנבין רגע, על מה אנחנו מדברים מתחת לכל ההגדרות האינסטרומנטליות מאוד שאנחנו משתמשים בהן בעולם התכנון. בסדר? בסוף, it's all about people, ואיך אנחנו משתמשים ובוחרים להשתמש במרחב הזה. בואו נדבר יש רגע גם על... עוד אלמנט שחשבתי עליו כשהזכרתי את הגינות כיס, שהיום כשכל מגדל יש לו גם חזית מסחרית, אז החוויה היא כבר לא כזאת פשוטה שרק לרדת למטה ולשחק, כי רוב הסיכויים שהילדים שיהיו שם גם יהיו צרכנים וישתמשו בחנויות, שזה גם כבר חוויה מאוד אחרת מאיך שאנחנו גדלנו. יכול להיות, אבל זה מבורך. אנחנו רוצים להזין את המסחר, אנחנו רוצים לחזק אותו, אנחנו רוצים לעודד. אני מבחינתי, מרחב ציבורי טוב ומסחר עובדים מצוין ביחד, ומרחב ציבורי, מבני ציבור ומסחר עובדים עוד יותר טוב ביחד. אני רוצה שילד שיוצא מבית ספר יעבור במכולת או במעדניה ויקנה לו משהו, ויישאר במרחב הציבורי לשחק, זה בסדר גמור. השאלה מה יותר קל לעשות, יותר קל לקנות משהו, או יותר קל להתחבר למרחב? אני לא חושבת שזה סותר, אני חושבת שזה גם וגם. אני חושב שרגע חשוב להגיד שיש בזה כל מיני קולות, עוד בגבעתיים אני יכול להגיד שיש הרבה מאוד הורים שמתלוננים על זה שצמוד לכל גינה אנחנו שמים עגלת קפה ודוחפים כאילו את המסחור ואת הזה, זה ויכוח שיש אותו כל הזמן, ובטח להורים לילדים קטנים. זה נושא שעולה הרבה מאוד, ואנחנו גם מקבלים על זה לפעמים גם טענות על זה שזה בכל מקום יש גם משהו לקנות, והחוויה הזאת שהיא לא מנותקת לפעמים גם שוב, זה עניין של מינונים, וצריך לבחור איפה עושים טבע שהוא טבע שקט, ואיפה עושים משהו שיוצר אינטראקציה קהילתית. אני חושבת שלעגלות הקפה יש תרומה מאוד גדולה להגברת השימוש במרחבים האלה, וגם ליצירה של סלונים קהילתיים, למקומות המפגש הקהילתיים. ואני חושבת שנורא נורא נורא חשוב לייצר את ההזדמנויות האלה למרחבים קהילתיים, שהם לא המרחבים הקהילתיים הממוסדים. בסדר? כי יש לנו מרכזים קהילתיים, והמרכזים הקהילתיים שלנו מאוד התכנסו לדלת אמותיהם של לנהל מבנה שנקרא מרכז קהילתי, והכל מאוד מאוד מסודר, עוד פעם, עם חוגים ועם פעילויות מובנות, אבל אנחנו בסוף צריכים אינטראקציות קהילתיות שהן אחרות, שהן ספונטניות, שהן מאפשרות משהו אחר, משהו פחות מנוהל, ודווקא המרחבים האלה כן מאפשרים לנו. אני אומרת עוד פעם, איפה אנחנו פוגשים את השכנים שלנו ואת החברים שלנו, אם לא במרחב הציבורי? אם אנחנו לא הולכים לחוג במרכז הקהילתי, או אנחנו מחכים עם הורים אחרים לילדים שלנו במרכז הקהילתי, או אנחנו עושים איזו פעילות מובנית שהעירייה או מוסד אחר יזם אותו, איפה אנחנו פוגשים את החברים שלנו באופן ספונטני? במרחבים האלה. ודרך אגב, אני חושבת שכולכם תסכימו על זה, כל מי שעוסק פה בהתחדשות עירונית, שבכל מקום, בכל שכונה, כולם רוצים בית קפה, העיקר שהוא לא יהיה מתחת לבית שלהם. שלא יפריעו להם, אבל שיהיה בית קפה כזה, שאפשר להיפגש בו. אז אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב. בואו נתקדם רגע.
לסיפור של נורמות וחיקוי. תשימו לב לתמונות האלה, בסדר? זה מאוד מאוד חשוב. אנחנו קוראים את הקוד החברתי במרחבים ואנחנו מעתיקים ברמת ההתנהגות. אנחנו עובדים פה על עקרונות של חיקוי, של לגיטימציה לפעולה, ואם זה מותר למישהו אחר, אז גם אני רוצה לעשות את זה. תשימו לב שפתאום כשרואים אנשים יושבים בכיכר ככה על הרצפה, אז כולם מבינים שזה לגיטימי לשבת שם בכיכר, אבל אתם לא תתיישבו, כאילו קחו, אני לא יודעת מה, כיכר מרכזית היום סתם, ברמת גן, את כיכר אורדע, כיכר רמב"ם. אם אנשים לא ישבו שם על הרצפה, ומישהו פתאום יתיישב על הרצפה, אז כולם יסתכלו עליו כאילו בן אדם משונה, מה הוא עושה? למה הוא פתאום יתיישב שם? אבל פתאום כשיש איזו לגיטימציה כזאת, ואתה רואה שבעצם ההתנהגות הזאת היא התנהגות טבעית, שהכיכר הזאת מזמנת, אתה אומר, אוקיי, אפשר להתיישב פה, גם אני יכול. גם כשאנשים יושבים עם הסנדוויצ'ים שלהם באיזשהו מקום ואוכלים, אז אתה מרגיש שזה לגיטימי לחלוטין לעשות את אותם הדברים. אני כבר לא מדברת על למשל התנהגויות משחקיות, שלקחת את זה קצת יותר לאקסטרים, לנצל טופוגרפיה, ופתאום, אם עושים הגלישה מספיק רחבה, אז פתאום אתם רואים גם אנשים מבוגרים מתגלשים. אתם יודעים, בחול יש רגולציה הרבה יותר פשוטה משלנו, בעולם של הגמיפיקיישן, של המשחוק. אז למשל, יש הרבה מאוד ערים בחול, שיש טרמפולינות רצפה, ואתם רואים אנשים מבוגרים קופצים על טרמפולינת רצפה. והם לא חושבים שזה מגוחך, וזה נראה בסדר גמור, וכולם משתעשעים, וכולם יכולים לרקוד פתאום במרחב הציבורי. בקיצור, אנחנו לומדים ואנחנו מחקים התנהגויות באמצעות האופן שבו אנחנו קוראים את המרחב הציבורי. אז זה עוד אלמנט שהוא מאוד מאוד חשוב, ואנחנו צריכים לייצר את המקומות הלא פורמליים האלה, והחצי מתוכננים שמזמנים אנשים להתנהג אחרת. מזמנים אותם לעשות משהו ספונטני בתוך המרחבים האלה. זהות, שייכות ומשמעות. אנשים נקשרים למקום שמספר להם סיפור, או שהם מרגישים שהם חלק מהסיפור הזה. כששואלים אתכם, כל אחד מכם, על המקום שאתם גרים בו, על השכונה שאתם גרים בו, אתם יודעים לספר סיפור על השכונה הזאת. מה היא, מי האנשים שגרים בה. אנחנו צריכים לספר לעצמנו סיפורים. כשאנחנו בוחרים לצאת למרחבים מסחריים, בטח לרחובות, בהיררכיה, רחובות ראשיים, אנחנו יודעים לספר את הסיפור של הרחוב הזה, בראש. אנחנו יודעים לספר אותו לאנשים אחרים, וזה בעצם ההתחלה של תהליך המיתוג שלו. כשאנחנו מדברים על רחוב הרצל או נורדו או החלוץ בחיפה, החיפאים יודעים לספר לכם את הסיפור של הרחובות האלה בעבר ואת התפיסה שלהם היום. כשאנחנו מדברים על ויצמן בגבעתיים, כי נדב פשוט אני רואה אותו בתמונה, אז אני יודעת לספר את הסיפור של ויצמן בגבעתיים, אני גדלתי בגבעתיים, יש לי ויז'ן של הרחוב הזה בראש, אני יודעת לחשוב על העסקים שלו, אני יודעת לחשוב מה טוב בו, מה רע בו, יש לו סיפור למקום הזה, יש לו קוד עיצובי, צריך להיות לו קוד עיצובי, צריכים להיות לו שימושים שמייצרים לו את האופי שלו, רצוי שיהיה בו גם אלמנטים אחרים, אתם יודעים, עשיתי לפני כמה שנים פרויקט גדול מאוד של שיפור מרחבים בשכונות של עיר מאוד גדולה במרכז הארץ, ואחד הדברים שעלו מאוד חזק מהציבור, זה שהם רוצים משהו שמתחבר לזהות המקומית, משהו שנותן להם תחושת גאווה ספציפית בשכונה שבה הם גרים. הם ממש חיפשו את זה, הם חיפשו את הדבר הזה שמגדיר את הזהות המקומית שלהם. בכל השיח איתם, זה מה שעלה. הסיפורים המקומיים, החומרים המקומיים, השמות, ההיסטוריה, את הדבר הזה אנחנו צריכים להוציא החוצה. כשאנחנו עושים תהליך של התחדשות עירונית, הוא לא צריך להיות תהליך של מחיקה. הוא צריך להיות תהליך שלוקח את הזהות של המקום הזה, שאנחנו מחדשים אותו, ואומר, אוקיי, אני עובד עם האלמנטים, עם ה-DNA של המקום הזה, אני גם עושה תהליך של התחדשות, כן, אני אחליף X יחידות דיור ב-Y יחידות דיור, אבל בוא נשמור משהו מהלכלוכית, מהקסם של המקום הזה, או בוא נחזק את ה-DNA שלו, או בוא ניצור לו ביחד איזשהו DNA עם התושבים, שיוצר את התחושה הזאת של השייכות, של הגאווה המקומית. בעלי עסקים מזוהים זה דבר סופר חשוב. אני יכולה להגיד לכם שמרכז המסחרי ליד הבית שלי, אני מכירה את כל בעלי העסקים, אני מכירה אפילו את העובדים בסופרמרקט, כי הם עובדים שם עשרות שנים, אני מכירה אותם בשם,
וזה נותן לך תחושה של בית. העובדה שאתה נכנס למקום כזה, ואתה מכיר את כולם, גם אם אתה לא מכיר אותם לעומק, אתה לא מכיר את הסיפורים המשפחתיים שלהם. אני לא יודעת מי נשוי ומי רווק, או כמה ילדים יש להם. אבל הם דמות מוכרת בחיים שלי, יש לזה הרבה מאוד משמעות בתחושה של הבית. הזמנה לא לקנות, רחוב שהוא ריהוט רחוב חופשי, הקטע הזה של מרחבים חצי ציבוריים, בתי קפה עם השטח של המסעדה, פתאום שיש סחורה, עוד פעם, לא בהגזמה, אבל שיש סחורה קצת שיוצאת החוצה, אומנים בחוץ, טקסים קטנים, דברים שקורים, איך אמרתי לכם? המרכז הקהילתי, שיוציא את הפעילות שלו החוצה, מדלת אמותיו. אם אני רואה פתאום תערוכת סוף שנה של המרכז הקהילתי שנפרסת במרחב הציבורי, וואלה, אני עוברת איזושהי חוויה. אם החוג יוגה יוצא מאולם הספורט של המרכז הקהילתי למרחב הציבורי, גם אם אני לא עושה באותו רגע יוגה או פילאטיס, אני עוברת חוויה מעצם ההתבוננות בהם עושים את זה. בעצם העובדה שיש שם קבוצה שעושה משהו והיא מרגישה בבית ברחוב. זה חוויה שאי אפשר לקבל אותה באינטרנט. התחושה שלה היא אחרת לחלוטין, זה יוצר איזושהי תחושה רגשית, שאנחנו לא תמיד מאבדים אותה, אבל היא עובדת על המנגנונים הפסיכולוגיים שלנו. שרון, אני מסמנת לך, ממש יש לנו 2 דקות כזה להתחיל לסכם. וואו, טוב, יש לי כל כך הרבה. הזמן עובר מהר כשנהנים, כן. אז נסיים את 7 העקרונות, והחצי שני של ההרצאה, נראה לי נעשה אותו פעם אחרת. קונפליקט, גבולות והסכמות. חיכוך נוצר כשאין כללים ברורים, ואנחנו יוצרים היום הרבה מאוד חיכוכים כאלה במו ידינו. כשאנחנו בונים התחדשות עירונית, שלמטה יש מסחר, אבל אנחנו לא מתכננים את שטחי הפריקה וטעינה כמו שצריך, או את המקומות שבהם לקוחות יחנו לעומת על החניות של בעלי הבתים, או מאיפה יפנו את הזבל, אנחנו יוצרים קונפליקטים. ואז מתחילות רק פעולות אכיפה, שעולות לעירייה הרבה מאוד כסף והרבה מאוד אנרגיה. אנשים צריכים להרגיש רחוב מסחרי מוצלח, הסדר הוא לא נוצר מהשיטור, הוא נוצר מהסכמות שקטות, מזה שכל אחד יודע את מקומו במרחב הזה, ואיך המרחב הזה מתנהל. מהתכנון של הנורמות ושל הרמזים הסביבתיים, התחושה הזאת היא של הכל הוגן ויש גבולות רכים והציפיות הן מאוד מאוד ברורות. יש גבולות איפה אנחנו שייכים, איפה אנחנו אורחים, לאן מותר לנו להיכנס ולאן אסור לנו להיכנס. איך מתנהגים פה בלי שלטים, בלי שנצטרך לחנך את הציבור ולהסביר לו מה עושים ומה לא עושים. מה קורה כשמישהו מפר את הכללים? הערבוב של שימושים, לא עירוב שימושים, הערבוב של שימושים, בסדר? שיש שימושים שהם פרטיים ויש שימושים שהם ציבוריים. הטקסים החוזרים, שיש כאן איזושהי קהילה שאנחנו רואים אותה שוב ושוב. אחד הגדולות של העיר זה שמצד אחד אני יכול להיות מאוד אנונימי, ולראות פרצופים. אני יכולה להגיד לכם שאני כל בוקר הולכת 5 קילומטר במסלול קבוע. יש אנשים שאני פוגשת אותם, לא יודעת את השם שלהם, אני כל בוקר מרימה את היד, אומרת להם בוקר טוב, וממשיכה הלאה. וזה טקס קבוע. אני לא מכירה אותם, אבל הם חלק מהטקס שלי, והם חלק מהמוכרות הזה של הסדר יום שלי. תמיל חנויות שיוצר איזשהן נורמות, שהן נורמות מאוד, עוד פעם, שמרגישות בבית, המאפיות, ספרים, בתי קפה, מין משהו כזה. לעומת זאת, אם במרחב שלנו נכנסות הרבה מאוד פיצוציות ואלכוהול וכל מיני דברים כאלה, המרחב הזה משדר משהו אחר לחלוטין, משדר משהו הרבה פחות סימפטי. ותחושה שהרחוב הוא רחוב מארח, שהוא רחוב מזמין, שהוא רחוב שלאנשים שחיים בו ופועלים בו אכפת ממנו, לעירייה אכפת ממנו, ושכולם שומרים עליו. חופש בחירה וגמישות. מה קורה לנו בראש? אנחנו רוצים ריבוי של אפשרויות, אנחנו רוצים שלא יכפו עלינו, ואנחנו רוצים תחושה שיש לנו שליטה גם בקצב וגם בבחירות שאנחנו עושים. העקרונות הפסיכולוגיים זה אוטונומיה, התאמה אישית ומשחקיות. אז יש לנו את הנושא של ריבוי מסלולים ונתיבים. בסדר? כשאנחנו מתכננים רחוב, בואו נתכנן הרבה מאוד התפצלויות מהרחוב הזה, הרבה מאוד מעברים שמאפשרים לנו, הרשת כל כך חשובה פה. הקטע הזה שאני יכול להיכנס לרחוב הזה מהרבה מאוד רחובות ניצבים, ולצאת ממנו באותה מהירות.
יש לי המון המון אופציות, איך אני הולך, איפה אני יושב, איפה יש מעברים, איפה יש ריהוט נייד. יש לי המון המון בחירות במרחב הזה שאני יכולה לבצע כבן אדם. החנויות והפעילויות שנפתחות לרחוב, עוד פעם, במידה, לא קרחנה, אבל האפשרות הזאת היא שיש איזשהו דוכן שיוצא החוצה, שיש שולחנות קפה ברחוב. דרך אגב, כשאתם הולכים ברחוב, גם אם אתם נורא נורא ממהרים לאנשהו, ויש שם בית קפה שאנשים יושבים בו ומבלים בו, יש בזה משהו שמרגיע אותנו כבני אדם. גם אם אנחנו נורא נורא ממהרים, עצם העובדה שאנחנו רואים אנשים אחרים יושבים שם ברוגע שלהם, זה מרגיע אצלנו משהו. ישיבה חופשית ולא מתויגת, כבר דיברנו על זה, הגמישות בשימושים, שאני אוכל לעשות המון דברים ברחוב הזה, אני אוכל לטייל, אני אוכל לאכול, אני אוכל לעבוד, אני אוכל לנוח, אני אוכל לשוחח. אני יכולה להגיד לכם שהיום ברחובות מסחריים, אני בודקת את התמהיל של הרחוב, אני בודקת לא רק את התמהיל של מה אפשר לקנות בו, אבל תמיד גם כמה הסעדה יש בו. כשטיפלתי ברחוב ביאליק ברמת גן, ועשינו לו תוכנית אסטרטגית, אחד הדברים שהיה ברור זה שצריך להגביר שם מאוד, זה היה בתקופת הקורונה, צריך להגביר שם מאוד את עסקי ההסעדה, כדי לייצר את המרחבי שהייה האלה ומרחבי בילוי. אנחנו היום לא רק צורכים. פעם כשהייתי קטנה, רק צרכנו, הקנייה הייתה קנייה מאוד פונקציונלית. היום אנחנו מבלים. אנחנו גם בקניונים עוברים מכלכלה של צריכה לכלכלת חוויות. והמרחבים שלנו צריכים לאפשר לנו את החוויות האלה. הקצב המשתנה, שוב, יש קצב לרחוב, אבל בואו נאפשר לו גם להיות אינטנסיבי וגם רגוע. אם אנחנו לא מייצרים את המקומות האלה, אנחנו מפספסים. החוסר היררכיה הקשיחה, אפשרות לצפייה בלי השתתפות. אפשר לשבת פה, אמרתי לכם, בלי לעשות כלום, והתחושה שהרחוב הזה שייך לאנשים ולא למערכת, שהוא לא מנוהל באופן שהוא סטריקט, אלא שהוא מנוהל באופן טבעי וכולם זורמים ויודעים את מקומם. אני רק אראה לכם שאני עשיתי לעצמי מין צ'ארט כזה, מין צ'קליסט פסיכולוגי לרחוב, לקחתי את כל האלמנטים האלה, הכנסתי אותם לתוך איזושהי מעטפת שעבורי עובדת, את המשקלות אני קבעתי פה, לא אף אחד אחר. אני חושבת שלמשל הביטחון והנוחות מקבלים את המקום הראשון עם האחוזים הכי גבוהים, אבל זאת הייתה החלוקה שלי. ובעצם כשאני מנקדת את הרחובות, אז אני יודעת לעשות איזושהי דיאגנוזה שנסכמת בסופו של דבר לכמות הנקודות שאתם רואים למטה, ואני יודעת להגיד לעצמי איך הרחוב הזה בווייב שלו, ברמה הפסיכולוגית, מעבר לכל האלמנטים האחרים שאנחנו מכירים. זהו, החצי השני של זה היה צריך לדבר על כל מיני אלמנטים וכל מיני אמצעים שבאמצעותם אנחנו יכולים לשפר את התפקוד של הרחוב, אבל אני נראה לי בשלב הזה אסיים, ואני אחזיר את שרון, אנחנו כבר סגרנו, בלי שאת יודעת, את הרצאת ההמשך, רק שתדעי, אז זה בעצם היה בילדה, כל האירוע הזה, להרצאה הבאה שלנו. ודבר ראשון להגיד לך המון המון תודה, אני באופן אישי מרגישה שהעברת אותי בכל כך הרבה תחושות בגוף וכל כך הרבה חושים שעבדו לי בזמן שאת דיברת, כולל ערגה לעבר ולהיסטוריה ולדברים שהיו כשהיינו קטנים, ואני חושבת שהדגמנו פה גם סוג של חופש וגמישות, אז נכון, גם אנחנו we practice what we preach. אז ממש ממש תודה. אני אגיד פה רגע לכולם לפני שאני עוברת לתמיר, שבסוף אנחנו מקווים מאוד להשאיר גם זמן לשיח ושאלות, אתם מאוד מוזמנים להכניס גם בתוך הצ'אט, כדי שגם שרון וגם תמיר ובכלל כולם יוכלו להגיב, ותמיר אני מעבירה אליך קצת לחבר בין הדברים של שרון למה שאנחנו בקרט עושים בשכונות מתחדשות, ובכלל גם אתה מוזמן להציץ בצ'אט ולראות אם יש דברים שעולים, אז הבמה שלך. תראה בשעה, נכון? כן. נשתדל להספיק. אני לא יודע למה רואים אותי גם ככה, זה כנראה בגלל צורת החדר, אבל עוד מעט אני אעלה מצגת ואז יסתכלו עליה. אז קודם כל, תודה רבה שרון, אני חושב שהדברים שאמרתם מאוד רלוונטיים, אני אנסה לייצר את החיבורים למציאות של תהליכי התחדשות עירונית פיזית, וגם חברתית דמוגרפית בהרבה מאוד שכונות בישראל.
אז קודם כל, אני רוצה להתחיל כדי להמחיש את המורכבות בתיאור של שכונה מתחדשת, במקרה הזה שכונת קריית גיורא באור יהודה, שהיא אחת משכונות ההדגמה שאנחנו פועלים בה. אז רק שימו לב למספר התוכניות המפורטות שמקודמות, מספר יחידות הדיור שהן מתווספות, מדובר פה על ציפוף פי 4 בערך, ובעיקר לכמה ארוך עומד להיות התהליך השכונתי הזה. זאת אומרת, לפי הערכות, גם של המנהלת, הגל השלישי יכול להגיע עד 2045, מדובר פה על עוד 20 שנה, וגם הגל הראשון, שזה המתחם הראשון לכלנית, שבשלבים מתקדמים יחסית, ואיתו עוד כמה תוכניות, יסתיים גם בעוד עשור. וזה באמת משהו שאנחנו רואים אותו יותר ויותר קורה, את כל הנושא הזה של ריבוי מתחמים, חלוקה למתחמי מימוש, תהליכים שהם ארוכי טווח. הנה עוד דוגמה לשכונה אחרת שאנחנו פועלים בה, שכונת יוספטל בפתח תקווה. כאן ניתן לשים לב שיש בעצם, התוכנית עדיין לא אושרה, אבל גם מסתכלים על הבינוי המאוד מאוד גבוה וצפוף בגלל היבטים השמאיים והכלכליים להיתכנות של הפרויקט, אבל גם 18 מתחמי מימוש, שגם כן כנראה יתממשו לאורך זמן, המון שנים, בגלל להם השפעה מאוד מאוד רצינית על כל תושבי השכונה, בטח על צמודי הקרקע שלא נכללים בתוכנית, אבל אז אנחנו רואים את זה קורה יותר ויותר. זה יכול להיות גם, אגב, מתחם פינוי-בינוי אחד, רב היקף ושכונה, שגם הוא, או ששייך להמון יזמים, שכל אחד מקדמים תב"ע ביחד, אבל כל אחד בונה בזמנו. תמיר, אני מפריעה לך לשניונת, אנחנו לא רואים את זה בתצוגת מצגת, זה קצת, אם אתה יכול, אם זה מסתדר לך. בוודאי. רגע. כן. יותר טוב? לא, טוב, לא נורא. בסדר? טוב, לא נפריע לך יותר. לא, אני יכול... לא, אתה צריך פשוט לעבור במצגת עצמה לתצוגה, יש שם למעלה, יש שם למטה... רגע, לא רואה כרגע... מושלם, רואי, מושלם, כן. מעולה. טוב, אז ככה זה נראה, אלו ההדמיות, ואלו ההדמיות השניות. הנקודה היא בעצם לומר שבכל מה שקשור למרחב ציבורי עובד, שאלה שהתחלנו איתה, בשכונות מתחדשות, זה הופך לנושא שהוא מקבל משנה תוקף, וגם הרבה הרבה יותר מורכב. קודם כל, נקודת הפתיחה של השכונות האלה היא בדרך כלל נקודת פתיחה שבה המרחב הציבורי מלכתחילה עבר תהליכים של הידרדרות ושחיקה, לא ברוב המקרים, אבל גם העבודות הממשכות האלה, דרך תהליכי המימוש המאוד ארוכים, כרוכות בהמון המון תופעות ומופעים שבעצם פוגעים בתפקוד היומיומי של התושבים שחיים בשכונה. בגלל השלביות, בגלל הקטיעה של המרחב הציבורי, בין אם חסימת רחובות, כן? לצורך מעבר של משאיות או לצורך תהליכי הבנייה או ההריסה, מטרדים של רעש וריח ואבק ופסולת בניין ואתרי בנייה, קשיי תנועה, עומסי תנועה, אנחנו רואים את זה בהמון שכונות שעוברות התחדשות. לפעמים גם דובר על גריעה של מרחבי מפגש ושירותים לצורך ההריסה והבנייה מחדש, ועוד המון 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 תופעות, שבעצם יש להם השפעה ישירה גם על התושבים כמובן, בין אם הם שוכרים או בעלי דירות, בין אם הם חדשים או ותיקים, גם על בעלי עסקים מקומיים, שהרבה פעמים המטרדים האלה פוגעים בהכנסות שלהם, וגם בעצם ההשפעה היא משליכה על כל החיים השכונתיים, שירותים קהילתיים, חברתיים, מסחריים, בריאותיים, חיים, שטחים ירוקים, היבטים של נגישות, היבטים של תחושת ביטחון, כל מה שדובר. כמובן שיש אוכלוסיות פגיעות יותר, כמו קשישים וילדים, ובאמת דיבר על זה גם בהרצאה. ואז השאלות שנשאלות, וזה שאלות שואלים את עצמנו, לאור הפרק החיים הממושך הזה בחיי השכונה.
איך בכלל שומרים על המרחב הציבורי שיתפקד? הבסיס, כן? שאנשים פשוט יוכלו לרדת ולרכוש את התרופות שלהם בקופת החולים הקרובה, או בעלי עסקים יוכלו ללקוחות, או לילדים יהיה מקום לשחק. איך מחזקים חוסן תחושת בטיחות ונגישות, שזה כל ההיבטים האלה של פגיעה תפקודית, זה בעצם קשור להיבטים של חוסן קהילתי חברתי, כי ללא מפגש, מקומות מפגש קהילתיים בין קבוצות ואוכלוסיות, גם ללא חוסן כלכלי, אז כבר ככה בהרבה פעמים במקרים שבהם החוסנות האלה הוא נמוך מכל מיני סיבות. שוב, הכללה, זה לפחות מה שגילינו בשכונות ההדגמה שלנו, וגם כמובן נושאים של סביבה, איכות הסביבה, כן, בזמן העבודות. זה המון שאלות שאנחנו כבר מתעסקים איתן, בעיקר כשאנחנו מדברים על שלב המימוש, אבל אם אנחנו רוצים רגע לזקק את זה למקום של המרחב הציבורי, ואיך אפשר לשמור אותו פעיל ונגיש ובטוח ומחבר, גם בין מרחבים, אבל גם בין אנשים וקהילות, אז אני חושב שעקרונות הפעולה המרכזיים זה עקרונות שנאמרו במהלך ההרצאה, וכאן אני חייב להגיד שאומנם יש המון אתגרים שדיברנו עליהם, ויש פה גם הזדמנות. ברגע ששכונה עוברת תהליכים כאלה מסיביים, זה רגע לעצור ולהסתכל ולשאול את התושבים ולמפות ולעשות תזכיר שכונתי, מה חסר, גם מבחינת שירותים ומרחבים וגם מבחינת אלמנטים קהילתיים, חוסן כלכלי או כלכלה מקומית, חוסן של הקהילה מבחינת יחסי אמון במקומות מפגש, חוסן אקלימי, כל הנושא של הצללה ושטחים ירוקים, איכות הסביבה, קיימות, ואז בעצם אפשר לייצר אסטרטגיה שכונתית שלא רק משמרת נכסים קהילתיים שפועלים טוב, אלא גם, ומחזק אותם, אלא גם מוסיפה, באמצעות כל האלמנטים שדובר עליהם, באמצעות איזו ראייה שכונתית שמחברת בין שימושים פעילים, באמצעות יצירת שימושים משתנים לאורך היום. זה יכולות להיות התערבויות גם זמניות, לא חייבות להיות התערבויות יקרות וקבועות, זה יכול להיות, אפשר להשתמש בעירוניות טקטית, זה בעצם פתרונות זמינים, זולים וזמניים, כמעין ניסוי שבו אנחנו בודקים לפני הסדרה גבוהה מה עובד, לצורך העניין ראות רחוב, כולנו מכירים ראות רחוב זמני, יש כאן דוגמה מגבעתיים, שילוב של אמנות מקומית בגדרות באתר פינוי-בינוי, זה באמת פעולה שהיא יחסית מאוד מאוד פשוטה, אבל יש פה המון אלמנטים, גם מבחינה אסתטית, אבל לא רק, גם פעולה שמעורבים בה התושבים, פעולה שתורמת לנראות, דובר פה בהרצאה על כשאנחנו עוברים במרחב שהוא אסתטי, יש לנו מבחינה פסיכולוגית תחושה של נוחות יותר טובה, מאשר נגיד במין רחוב שבו יש פשוט גדר של אתר בנייה מכוערת ומנקרת. וגם כל הנושא של זה יוצר סוג של דרך לספר את סיפור המקום, אז הנה דוגמה מאוד מאוד פשוטה, מרחבית וגם שמעודדת מעורבות, וכאן באמת חשוב מאוד להכניס גם את ההיבטים, כאילו חייבים, אם רוצים לייצר מרחב שהוא מותאם לאותם תושבים שהם בעצם, ובעלי עסקים, שהם בעצם הנמענים שלנו, והמושפעים ביותר מהתהליכים האלה, אז מן הסתם חשוב לעשות איזשהו תהליך של שיתוף ציבור, בין אם זה סקרים, כמו שעשינו בשכונות המתחדשות, הבנת צרכים, אנחנו עושים את זה קצת בתזכירים חברתיים מתחמיים, אבל כאן מדובר על תפיסה שכונתית, ואז או תהליכים אחרים יותר מורכבים של שיתוף ציבור, כמו סדנאות או שולחנות עגולים, כדי שאנחנו מוודאים שבעצם נוכל לתרגם אותם גם לכלי עבודה מעשיים וגם להתערבויות זמניות וקבועות שהם מותאמי מקום וגם שלב בהתחדשות השכונתית, שבעצם יטיבו עם האוכלוסיות שגרות בה, בעיקר האוכלוסיות הפגיעות שעליהן דיברנו. מבחינת מבוגרות, צעירות, אם יש אוכלוסיות אתניות או דתיות, שצריכות מענים מאוד מאוד ספציפיים, זה הזמן גם לשתף אותם. אז פה אפשר באמת להשיג quick wins
ו, ואת הקוויק וויניז האלה בזכות התערבויות שאפשר כאילו לחבר אותם גם למה שנאמר. זאת אומרת, אני חושב שמה שההרצאה נתנה לנו זה איזושהי הבנה שאוקיי, אנחנו כולנו יודעים שצריך תאורה טובה כדי לייצר ביטחון או שילוט, אבל אני חושב שמה שהערך הנוסף שרון נתנה לנו היא בעצם אוקיי, איזה תאורה יותר תטיב ותגרום לנוחות וביטחון, אוקיי? זאת שכבה נוספת שבעיניי היא מאוד מאוד חשובה כשחושבים על אותם התערבויות. אז אני אקצר, אני חושב פחות מהזמן שניתן לי, כי אני רוצה לשמוע אתכם. אני רק אסכם ואגיד שבעצם, וזה מה שאנחנו במכון קרת מאוד עובדים עליו, זה בעצם דורש איזשהו שינוי תפיסתי. קודם כל שינוי תפיסתי שכבר מתחיל להיכנס לשיח של ניהול שלב הביניים כמרחב פעולה. לא להסתכל עליו כאיזו הפרעה נקודתית זמנית, בטח בשכונות שיש בהם ריבוי של פרויקטים על פני תהליכים מאוד מאוד ארוכים של עשרות שנים, שנות דור, אלא להסתכל על זה כמרחב פעולה אסטרטגי שדורש מנגנון ניהולי יהודי ורב אגפי של הרשות המקומית, בשיתוף כמובן גם מנהלות, וגם יכולים להיות ארגונים אזרחיים וארגונים קהילתיים שפועלים במרחב, שבעצם מנהלים את המרחב השכונתי מתוך ראייה שכונתית, מחזקים נכסים, מייצרים נכסים מרחביים חברתיים חדשים, כמובן טיפול שוטף, בעיקר בהיבטים של נגישות, בטיחות ותפקוד. אגב, גם בשלב האכלוס, לדוגמה מצד שמאל זה דוגמה לאתר ביבנה, בשכונת נאות שזר, שכונה ותיקה, שקודמו בה במקביל שתי תוכניות, החרמון והכרמל. אז באמת החרמון הוכלס, לפחות בחלקו, אבל בצד השני של הרחוב כבר בונים את רחוב הכרמל, מה שאומר שאותן אוכלוסיות ותיקות וחדשות שנכנסו לבניינים, אין להם ממש מדרכות ללכת בהם, או מקומות לחנות את הרכב מעבר לחניה התת-קרקעית, או שטח ירוק שנגרס. זאת אומרת, בואו נסתכל גם על שלב האכלוס בשכונות מתחדשות, כי זה בעצם לא מין תהליך ליניארי שאומר, הרסנו, בנינו, זה שלב ביניים ושלב אכלוס. לא, לפעמים שלב האכלוס הוא גם שלב ביניים, שיש בו המון הפרעות. אגב, תמיר, ואני חושב שהנקודה האחרונה היא בעצם, זה העיצוב הזמני והשימושי ביניים, שהם בעצם כלי נהדר, טקטי, שאפשר להשתמש בו, גם כדי לבחון איך אנחנו מעצבים את המרחב באמצעות שיתוף התושבים, כדי שהוא ייצר איזשהו חוסן בין החדשים לוותיקים. זאת אומרת, איפה הם כן יכולים להיפגש? אפשר לעמוד מאחורי המתכננים והאדריכלים יכולים לעמוד מאחורי התסריטים התכנוניים או נספחי הבינוי או נספחי הנוף, אבל הם לא מרגישים וגם אין להם דרך לדעת בזמן התכנון מי באמת יחיה שם. אז זה בגדול אלה התובנות שלי, ואני חושב שזה שער מצוין לשאלות שהכנו כמה זמן שנשאר, ב-20 דקות שנשארו. אבל נשמח אם השיח הזה גם ימשיך, אנחנו באמת זה בליבת עשייה שלנו, אז אתם כמובן מוזמנים להמשיך את הדיון הזה גם אחרי הוובינר. תודה. מולנו. תודה רבה רבה, תמיר, ממש תודה. אני כן רואה שיש כבר שאלות בתוך הצ'אט, שרון ותמיר, אני חושבת שזה מיועד לשניכם, ואני באמת מזמינה אתכם, המיקרופון פתוח, שאלות, תגובות, דוגמאות אולי ממה שאתם עושים אצלכם, דברים שראיתם בארץ, בעולם, ממש אליכם. רציתי להגיד שלגבי אחד הדברים האחרונים שהראית, שבגבעתיים לא עשינו את זה מספיק, אבל אני מקווה שנעשה את זה יותר, זה לקחת באמת בניינים שפונו ועוד לא נהרסו, ולהשתמש בהם כמרחבים למוזיאליים, לעשות תערוכות זמניות, ונתנו לבני נוער לעשות תערוכות גרפיטי בתוך בניינים שעוד רגע עושים אותם. אגב, זה גם טריק נחמד שאפשר לעשות אותו כן, זה נהדר, ואני חושב שמעבר לזה הוא גם מונע אולי באמת את הפיכתם של אותם מקומות לאזורים לסקווטינג או לפשיעה או לחורים שחורים, כי בהרבה מקרים יש איזשהו שלב שבו מפנים את האוכלוסייה, אבל לא גר שם אף אחד, ואז אולי לא בגבעתיים, אבל יש מקומות שבהם
לא, לא, זה בסדר, גם אצלנו היה את הבעיות גם האלה, בגבעתיים. מספיק זמן, אם בגלל מספיק זמן עומד, זה באמת בעיה, אבל זאת גם הזדמנות, אין ספק. אני דווקא רוצה לגרות את המחשבה שלכם בכיוונים קצת אחרים, בגלל שיושבים פה הרבה מאוד אנשים שעוסקים בהתחדשות עירונית. אני באמת חושבת שאנחנו התכנסנו, השטחנו קצת את השיח התכנוני בנושא של התחדשות עירונית, באמת להחלפה של X יחידות דיור ב-Y יחידות דיור, ואנחנו כמעט לא עושים התחדשות עירונית של דברים אחרים שהם לא במסגרת הזאת של החלפת בניינים. ואני רוצה באמת להזמין אתכם לחשוב על זה מחדש. אני עושה את זה ממקום של אילוץ, כלומר, בהדר בחיפה יש סיטואציה מאוד קשה, קשה וטובה מהצד השני. הדר זו שכונה שהיא שכונה, המרקם שלה הוא מרקם לשימור, יש לה איכויות אדריכליות מטורפות, אני לא יודעת מי מכם מכיר אותה, אבל יש שם הרבה מאוד מבני באוהאוס וסגנון בנייה בינלאומי וסגנון בנייה ערבי, ומרבית המרקם שלה הוא מרקם לשימור, מה שגוזר עליה את העובדה שאי אפשר לשחק את משחק המכפילים. מצד אחד היא לא מספיק מבוקשת היום מבחינה כלכלית, מצד שני כשרוצים לחדש אותה אז צריך גם להיכנס לעולם של השימור שאנחנו יודעים כמה הוא כבד, ומה שכן הסכימו לעשות במסגרת תוכנית אסטרטגית שנעשתה ב-2018 לא מספיק היום בשביל לייצר את הכדאיות הכלכלית ואת המכפילים שנדרשים בשביל לעשות לתהליך של התחדשות. אני חושבת שכשאנחנו עוסקים בהתחדשות, חלק מהעניין הזה, למה התחלתי עם זה שהרחובות האלה הם כל כך חשובים? כי יש מרחבים כאלה שאם אנחנו נתערב במרחב הציבורי שלהם קודם, ואנחנו נייצר התחדשות של המרחב הציבורי, אנחנו נעלה את ערכי הנדל"ן ובעצם נוריד את המכפילים. וזה בעצם תהליך הפוך. במקום שנעשה תהליך של התחדשות של הבניינים שיעלה את הערך של השכונה, אנחנו עושים התחדשות של המרחב הציבורי שגורם להתחדשות, לירידת המכפילים ולהתחדשות של הבניינים. אז אני ככה מניחה את זה כאן. זאת המגמה שאליה אנחנו חותרים, למשל בהדר. אני יכולה להגיד לכם שיש תקדים שאני מכירה גם מבאר שבע, של פארק הסופרים בשכונה ב' בבאר שבע, גם שכונה שבמשך שנים מבחינה נדל"נית הייתה תקועה, למיטב ידיעתי, אחרי מחירי הנדל"ן הממוצעים בעיר, וברגע שחוללו תהליך ההתחדשות הזאת סביב הפארק הזה של השכונה, ויצקו לתוכו המון המון תכנים, והפכו אותו לדבר מאוד מאוד אטרקטיבי, זה הקפיץ את כל הנדל"ן של כל השכונה. אני רק רוצה לתת קונטקסט למה שאת אומרת, כי זה באמת פותח דיון שאנחנו מתעסקים בו, יש לנו גם כאן את יובל מבאר שבע, המקרה של פארק הסופרים כמובן, וכל הנושא הזה של פיתוח קטליטי, כאיזשהו קטליזטור להעלאת ערכי נדל"ן, שיכולים להניע את תהליכי התחדשות עירונית מוטת מגורים. קודם כל להגיד שזה משהו שאנחנו מתעסקים בו במסגרת השולחן הרב מגזרי, בהובלת ארץ עיר והעירה, נושא מאוד מאוד מעניין גם מבחינה כלכלית, אבל גם מבחינת מיתון השפעות שליליות כמו דחיקה, כי העלאת מחירי נדל"ן תמיד באה בהלימה עם דחיקה של שוכרים ואוכלוסיות חלשות, זה נושא מאוד מאוד מורכב. אבל אני חושב שמה שאתה אמרת מאוד חשוב להבין באמת ההתחדשות העירונית, מעבר למתחם הספציפי של פינוי-בינוי, שאגב גם בו נבנים מרחבים ציבוריים, יש הפקעה של שטחים מתוך המתחם לשטחים ירוקים ושטחים חומים למבני ציבור. אבל כשאני הדגשתי את התכנון השכונתי האסטרטגי, אז דיברנו בעיקר על אותם שטחים שהם כבר צבועים בחום וירוק ואדום דרכים, שהרבה פעמים זה שטחים מופרים שלא ייגעו בהם, כי הם לא חלק ממתחמי המימוש, או שאולי ייקח המון המון זמן לגעת בהם, ואז שם אפשר באמת לייצר אותם התערבויות, שאגב יכולים להיות גם קטליטיות, כל עוד יש מנגנוני הגנה גם, לאותן אוכלוסיות בסיכוני דחיקה. הרעיון המרכזי הוא שבעצם כל הראייה השכונתית בעצם לוקחת את זה מעבר למתחם אחד, שהוא באמת מבוסס על המכפילים, ועל ההפקעות לצורכי ציבור שיושבים עם טבלאות שמאים ומתכננים ואדריכלים וקובעים, ולהסתכל על זה כשכונה, ולנצל מרחבים שהם כרגע בתת שימוש ולא עומדים לממש אותם. באמת להתחדשות במובן הרחב של המילה, לא התחדשות מוטית מסלול פינוי בינוי תמה,
ותכנון תב"עי אלא באמת תכנון שכונתי אסטרטגי במובן הרחב ביותר של התחדשות, אבל תוך ראייה מאוד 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 רב-ממדית, זאת אומרת, כן, פיתוח קטליטי בטח, אבל גם מנגנונים לשימור, אוקיי? זאת אומרת, זה באמת טרייד אוף מאוד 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 עדין שאנחנו מנסים גם לפצח אותו, אז זו נקודה מאוד מאוד חשובה, באמת מתחברת לתפיסה השכונתית בהתחדשות עירונית. תודה רבה, תמיר. יש כאן שאלה, יש לנו פה לדעתי כמה רגעים, אז א', יש כאן שאלה אלייך, שרון מנדב, על איך מייצרים מסחר מגוון בתכנון, חוץ מתכנון גדלים שונים של חנויות או תשתית מראש למטבחים. נדב, אם אתה רוצה להוסיף על זה, בשמחה. לא, אני מבינה את השאלה, אני אדייק אותה. יש תשתיות שאם את לא שמה אותן בשלב התכנון, אחר כך להכניס אותן, זה מאוד יקר ומאוד קשה. במיוחד בתחום ההסעדה, אתה צריך מנדפים ואתה צריך בורות של מפרידי שומן וכל מיני דברים כאלה, ואם אתה לא מכניס את זה בשלב התכנון, אז כשבעל עסק רוצה לפתוח מסעדה, וזה חלק מתנאי הרישוי שלו, זה הופך להיות קריאת ים סוף. הוא פתאום צריך להיכנס לתיאום הנדסי עם העירייה ותשתיות וכל מיני דברים כאלה, וזה מאוד מאוד קשה. אז אני מבינה מה נדב שאל. אתה צודק, יש בעיה. אנחנו לא יכולים באמת להכתיב תמהילים. אני יכולה להגיד לך שבחול כן מכתיבים תמהילים. עשיתי עכשיו מחקר על רובעי אופנה בחול, ולמשל שם יוצרים מדיניות שאומרת, לפה לא ייכנסו רשתות גדולות. אז זה לא רק הגודל של החנות, אלא יש מדיניות עירונית שאומרת, אנחנו רוצים לראות פה רק עסקים קטנים ובינוניים. כשאת ברצלונה כבשו זרה ודזיגואל ודומיהם בהמוניהם, ולקחו ומחקו חזיתות מסחריות שלמות לאורך בלוקים שלמים בברצלונה, באיזשהו שלב עיריית ברצלונה החליטה שחלאס לא מסכימים יותר, ואנחנו מגבילים אותם. לנו בארץ יש קושי אמיתי לנהל תמהילים מסחריים, ואנחנו מוגבלים בקטע הזה. כן אפשר להגיע אולי להבנות עם יזמים בשלבים שבהם עושים את ההתחדשות העירונית, איזה גודל חנויות, מה היינו רוצים לראות שם, לראות שהם לא מוכרים את החנויות, או אם הם מוכרים את החנויות שבכל זאת יש חברת ניהול שמטפלת בחנויות כמו שצריך. קושי אמיתי, אתגר, אתה צודק. תודה שרון. אני רואה שיאיר מרים את ידו וגם כתב הערה, אז יאיר, אם אתה רוצה לדבר את ההערה או לשאול. אוקיי, אז אני אתן הערה קצרה. אז קודם כל תודה שרון ותמיר, דברים חשובים, אבל לא מחדשים. לצערי הרב אנחנו מכירים את זה, ושיש שאלה למה זה לא קורה, אני רוצה להצביע פה על נקודה מרכזית. תעשיית התכנון, ואני קורא לזה תעשיית התכנון, היא שמרנית, היא לא בנויה להתחדשות, לא משנה אם זה בשכונות חדשות או בשכונות ההתחדשות, ולכן הכל הולך על דברים מוכרים, ידועים, שקל לעשות, שעולה פחות כסף בתכנון, חוסך כסף, ומאחר ונבחרי הציבור, אני קורא לזה, אם זה רשויות מקומיות ואם אחרים, בכלל לא מבינים את המשמעויות, המהפכה לא תקרה. אין הבדל בין תכנון של שכונה מתחדשת לתכנון שכונה חדשה, הם נראות אותו דבר, באותה תפיסה. לצערי רב זו המצב, עד שלא יהיה שינוי נרטיב בתעשיית התכנון, לצערי הרב אני לא רואה שינוי מהותי. אני נוטה להסכים איתך שכן, אנחנו משכפלים את עצמנו לדעת, זאת המטרה שלי בתוך ההרצאה הזאת. אני חושבת שאנחנו לא מספיק מודעים לפסיכולוגיה של המרחב, ואנחנו לא מספיק מסתכלים על אנשים, ואני תמיד, יש לי עוד משפט שאני אומרת הרבה פעמים למתכננים, זה שתעזבו רגע את האקסלים, ואת התסריטים, ואת התקנונים, ובסוף בקצה של התהליך תדמיינו את האנשים שחיים שם, ואיך הם צורכים את המרחב של השכונה הזאת. כי לשכפל יחידות דיור זה לא חוכמה, ואנחנו לא מייצרים היום משהו שיש לו איזה ערך מוסף מטורף, כן? אנחנו לא בונים לאנשים ארמונות, אנחנו בונים יחידות דיור די סטנדרטיות. אבל בסוף מה שקובע זה את האיכות שלנו, זה הסלון הקהילתי המשותף. זה מה קורה בקומת הרחוב, ואיך היא מתנהלת ואיך היא מתנהגת, ואם היא מזמנת אותנו ליצור את הקהילתיות הנכונה,
את ההזדמנות לקהילתיות, כן? אנחנו לא חייבים לבחור להיות קהילתיים, אנחנו יכולים גם להישאר אנונימיים ובדלת אמותינו. אבל האם אנחנו מזמנים לאנשים את האפשרויות האלה? ואם אנחנו מזמנים להם חוויות טובות במרחב הציבורי, וצריכה טובה, ושירותים טובים. המסחר הוא שירות לכל דבר. אנחנו רגילים במערכת התכנונית להסתכל על מבני ציבור כשירות ציבורי. מסחר הוא סוג של שירות, מתחת לבית, שהוא לא פחות חשוב לחוסן שלנו כבני אדם, אם לא יותר, מאשר כל מיני פעילויות מובנות שאנחנו עושים אותן במסגרת הרשויות המקומיות. ואני יכולה להגיד לך שברמה האישית שלי, גם כיושב ראש מרחב, וגם כשרון שעושה את הדברים האלה, זה מה שאני משתדלת להעביר, את המסר הזה של חבר'ה, בואו נתעורר על עצמנו, בואו נפסיק לשכפל, בואו ננסה ליצור את הייחודיות לכל מקום, בואו ננסה להוציא החוצה את ה-DNA של המרחב. דרך אגב, אני לא בעד שכפולים באופן כללי, גם אם רחוב דיזינגוף או בתל אביב נחשב רחוב מאוד מצליח, אני לא חושבת שבעיר אחרת צריך דיזינגוף. בעיר אחרת צריך את הרחוב הראשי של העיר האחרת, שיש לו את ה-DNA המובחן של הקהילה שגרה במקום הזה. ולשכפל את מרחב אחד מצליח למקום אחר, זה לא נוסחה טובה, זה לא עובד אף פעם. פשוט צריך להבין את המנגנונים שגורמים למקומות להצליח ולגרום לאנשים לבחור לרצות לשהות בהם. ואת הבחירה הזאת אנחנו עושים עכשיו על הכיסא פה בבית או במשרד. האם אנחנו יוצאים החוצה? זו בחירה שאנחנו עושים קודם כל פה, בראש. ואני צריכה שהמקום הזה יספר סיפור שיגרום לי לרצות לצאת ולצרוך אותו. זה הכל. ולכן אני חושבת שיש שם איזה אקסטרה בתוך ההרצאה של הפסיכולוגיה של המרחב הציבורי, שהיא מעבר לכל הדיבור המאוד אינסטרומנטלי שלנו על ריהוט רחוב ותשתיות וצל וכל מיני דברים כאלה, זה מדבר ברמת החוויה הרגשית. ומה שאני מזמינה אתכם לעשות זה בסוף לחשוב, בקצה של תהליך התכנון, על רמת החוויה הרגשית, וגם כן, אני לא בטוחה שיש לנו, אתם יודעים, אנחנו במרחב עושים בעוד שבועיים כנס, שעוסק בנושא של תכנון חברתי. אני שואלת את עצמי, כשהאדריכלים והמתכננים מתכננים, למי אנחנו מתכננים? מה אנחנו רואים מול העיניים? לדעתי אנחנו רואים משהו מאוד ממוצע כזה של משפחה נורמטיבית, של 2 הורים, 2 ילדים וכלב, אני קוראת לזה. השאלה אם אנחנו רואים את הזקנים, השאלה אם אנחנו רואים את הנוער, השאלה אם אנחנו רואים את הילדים הקטנים, השאלה אם אנחנו רואים אוכלוסיות של מוגבלים, אוכלוסיות קצה, את מי אנחנו רואים מול העיניים? ואם אנחנו באמת מאפשרים לכולם ומזמינים את כולם לתוך המרחבים האלה, ואני לא בטוחה שהתשובה היא שזה מה שאנחנו עושים היום. אני רוצה להוסיף על זה גם, ואני חושב שזה החיבור אולי בין ההרצאות שלנו, ואולי גם התייחסות להערה של זה לא מחדש שום דבר. נכון, יש תעשיית תכנון וטבלאות אקסל ומתחמי פינוי-בינוי שחייבים לעמוד, אבל אני חושב שהראייה השכונתית האסטרטגית היא בעצם מנגנון משלים, לא רק קודם כל בממד הזמן לתכנון העתידי, מה יצא בסוף, אלא להתערבויות שיכולות לקרות כאן ועכשיו, לפני שהתהליכים מומשו או מתחילים להתממש באופן חלקי, ודווקא להשתמש בהתערבויות זמניות, תוך רגישות לפסיכולוגיה של המרחב, כדי למתן השפעות שליליות של התחדשות שכונתית ולחזק השפעות הזדמנויות. וכאן זה לא בידי המתכננים או אפילו היזמים, זה בידי הרשות. ולכן אם רשות, וזה מה שאנחנו עושים לקדם, מקימה מנגנון שהיא גם לטובתה, כי היא מצמצם השלכות שליליות שפוגעות באוכלוסיות שלה ובאיכות החיים שלה, אוקיי? ובאמון בה. אז אפשר באמת לייצר אל צד התכנון הגנרי, הצפוף, המוטה שוק, שאנחנו כולנו באמת מאוד מאוד ביקורתיים כלפיו, לפחות להשתמש באותן אסטרטגיות מרחביות ששרון דיברה עליהן, מתוך רגישות מאוד גדולה לאיך הן משפיעות על אוכלוסיות שונות, כאמצעי גם למתן את ההשפעות האלה, לחזק חוסן, לעודד מעורבות, לעודד מפגש. צריך לזכור, בסוף אנחנו עושים לשכונות שמתחדשות שבמרביתם בעצם יש בהם סוג של משבר. משבר עוד לפני שהתחיל, נקודת פתיחה נמוכה עוד לפני שהתחילו. זה אולי ההבדל ביניהם לבין שכונות חדשות. אוקיי? זה לא טבולה ראסה. אני גם חושבת שיש סיטואציה מסוימת, הרבה פעמים בהתחדשות, שמסתכלים רגע על האנשים ומנסים לייצר את הסלים
שבאמת יאפשרו להם לתחזק את המבנים לאורך שנים וכולי, אבל אקט מאוד פשוט, כמו שאתה מציין, רגולטורי, של אפילו דיוריות, שלא יהיו בהכרח מחויבות בזה שמצוין בטאבה, שהדיורית יכולה להיות או לא בבניין, ותאפשר לבן אדם לקיים את עצמו מהכנסה נוספת, או מלהלין את הילדים שלו לידו, או את ההורים לחילופין. אנחנו נייצר בניינים שוקקים, הרבה יותר חיים. כן, נכון, אני מסכימה לגמרי שצריך להתייחס למבנים החומים בהתאם, כי אחרת אתה מקבל תמהיל אחר לגמרי ממה שנערכת עליו ברמת רשות, אבל הדבר הזה יגרום לבניינים להיות חיים יותר, הקהילה שלנו תהיה חזקה יותר, כי הורים וילדים יוכלו בצורה ורסטילית להישאר קרובים יותר, והדברים יוכלו להיות תנועתיים, המבנים עצמם שמשרתים את הילדים היום, לא בהכרח יהפכו להיות מחר, תוך 17 שנים אחרי גל הפיק, משרתים את האנשים המבוגרים יותר, אלא באמת את הילדים של הילדים שגרו ליד, ואז המבנים ממשיכים להתקיים, והגנים לא מתרוקנים, והשכונה נשארת חיה, הבניין נשאר חי, והדבר הזה באמת הוא עניין רגולטורי פרופר, אתה ממש צודק בעניין הזה. אבל אני שוב, זה כבר ברמת הטאבה והתמהיל, וזה בדיוק מתחבר למנגנוני הגנה שמאפשרים, מונעים דחיקה, ועוד פעם, זה רמה אחת. אז כאילו צריך להסתכל על זה כזה זום אין, זום אאוט, הכל בסופו של דבר עובד ביחד. כן, אבל אני בעצם מזמין ולחשוב מעבר לתכנון הטבעי ולכל מיני הנחיות שקשורות לאיך זה ייראה בעוד X ו-Y שנים. איזושהי תוכנית אסטרטגית שכונתית, לצד כמובן מנגנונים שמייצרים תמהיל דיור מגוון ומענים לכל מיני משקי בית ומייצרים את אותו קהילה לכל החיים. מעבר לדברים האלה, בעצם על הזדמנות, וזה עוד פעם, זה כבר בשפה התכנונית, הרגולטיבית של איך מקדמים טאבה. ברמה של ניהול המרחב הציבורי, השכונתי, בתהליכי התחדשות ארוכים, ממושכים, עם המון השפעות, להסתכל על האתגרים, למפות אותם, לייצר פתרונות מותאמי מקום, ולהשתמש בזה גם כמקפצה, לחזק את אותם דברים שהם בדרך כלל חלשים באותם שכונות, כדי שהם ייכנסו לתהליך ההתחדשות חזקים יותר, מוכנים יותר. אז יש כאן שתי רמות, ואני חושב מה ששרון הביאה לנו זה בעצם איזשהו דרך להסתכל על אותם התערבויות שאנחנו עושים, בין אם זמניות או קבועות, במסגרת הטאבה, במסגרת הקו הכחול, או מחוץ לטאבה, מחוץ לקו הכחול במרחב הציבורי, על ידי הרשות או על ידי מטלת יזם, לא משנה מי, תוך רגישות לפסיכולוגיה בעצם של האנשים שעומדים להשתמש בזה. אבל זה יכול לקרות מחר, זה לא צריך לקרות אחרי שהתוכנית מאושרת. מישהו כתב לי פה שצריך להוריד את זה לרמת הטאבה. חבר'ה, הטאבה הפכה להיות כלי קדוש, אנחנו התבלבלנו. לא כל דבר סוגרים ברמת הטאבה. צוותי הנדסה צריכים להשפיע על העיצוב של המרחב הציבורי גם בשלבים הבאים. ואנחנו צריכים ללמוד לעבוד בעבודה מטריציונית ברשויות מקומיות, ולהשפיע על איך ששפע מעצבים את המרחב הציבורי, זה לא פחות חשוב. בסדר? אבל זה לא עובד. זה צריך לעבוד. זה לא כשל. זה כשל שזה יעבוד. אז אנחנו נסביר, זה בסדר שאני מתפרצת, שרון, או שאת רוצה לסיים? כן, יש לנו ממש כמה דקות, אז ציביה ואז... כן, אז אני ציביה, מנהלת מחלקת פיתוח סביבתי בעיריית כפר סבא. תודה על ההרצאה, אני כתבתי לכם, כל מה שתביאו, כל מה שתכתבו, אני שם. באמת רק חיזקתם את כל מה שאני עושה, מנסה לעשות. אנחנו כאן מדברים על טאבה או על רגולציה כמשהו קדוש, כי פשוט אנחנו לא מצליחים, וזו האמת. החלום שלי שיגיע איזה יזם ויגיד לי את כל מה שאתן אומרות. שיגידו קודם כל, אני רוצה להראות איזה מרחב ציבורי אני נותן לכם. אני רוצה שזה יהיה הסלון הקהילתי. אני רוצה לוותר על דירות הגן. אף יזם לא לוקח את זה, אפילו שאני מציעה לו. אפילו שאני אומרת, זה מה שיעשה את הפרויקט שלך. כלום, אנחנו עם התכנון בארץ ועם ועדות מקומיות, אם לא תהיה רגולציה ותקנות, מדיניות היא בסופו של דבר המלצה, ולא לכל עירייה יש את האנשי מקצוע הטובים, יש המון פוליטיקה, ולכן אני גם אומרת את זה לדרך צל, שאני גם מאוד מקדמת את נושא הצללה, המרחב הציבורי מצטמצם, בעקבות כל מיני צרכים, ואנחנו באמת נשמח לעזרה שלכם בעניין הזה.
אני חייבת להגיד לך את זה משהו. לפני שבוע עשיתי הרצאה לצוערים של השלטון המקומי. ודיברתי איתם על מרחב ציבורי, הרצאה אחרת שאני נותנת, והם אמרו לי, תקשיבי, אבל לא מקשיבים לנו. אבל זה בדיוק התפקיד שלנו, אנחנו התבלבלנו. אנחנו שומרי הסף ברשויות המקומיות. עכשיו, את צודקת שהיזם לא מקשיב לך, היזם רוצה לעשות קופי פייסט הכי פשוט כמו שהוא בנה שכונה במקום אחר ולטוס הלאה. זה צריך לעבוד הפוך, אנחנו צריכים להשפיע על הנהלות העיריות שלנו. אנחנו צריכים להשפיע על ראשי הערים שלנו ועל הנהלות העיריות שלנו להבין שככל שהם רוצים מקום יותר מבוקש ויותר אטרקטיבי, הם צריכים להתעקש על הדבר הזה. את יודעת, לטוב ולרע, אני לא אכנס כאן לפוליטיקה, אבל אני אתן לכם דוגמה. יונה יהב נכנס לאיזה ג'ננה בתחילת הקדנציה הנוכחית בחיפה, ואמר, אני רוצה כל תוכנית עיצוב לראות ולאשר באופן אישי. עכשיו התחילה מהומת אלוהים סביב הדבר הזה, צעקו מה פתאום, מה אתה מבין וכולי. עזבי רגע אם אני חושבת שזה נכון או לא נכון. עצם העובדה שראש עיר החליט שהוא רוצה לראות כל תוכנית עיצוב באופן אישי, זאת אמירה. זאת אמירה. תגרמו להנהלות הרשויות המקומיות לרצות מרחב ציבורי, להסביר להם. אף ראש עיר לא נולד, מרביתם, 99% לא נולדו מתכנני ערים, בסדר? ולא אדריכלים. והם הגיעו לשם כי יש להם את הכישורים הפוליטיים להגיע למקומות המשפיעים. תשפיעו על אלה שיכולים לקבל את ההחלטות, להבין שזאת המלחמה האמיתית. אביעד מור, שהיה מהנדס עיריית חולון, הפך את המשוואה הזאת בחולון, בתקופה שלו. אני לא יודעת מה קורה היום, אבל הוא הפך את המשוואה. הוא אמר, חבר'ה, אותי מעניין המרחב הציבורי. זה מה שמעניין אותי. אתם באים אליי בתור יזמים, אתם תבואו אליי קודם כל עם מרחב ציבורי טוב ומיטיב. לפני זה לא מדבר איתכם על שום דבר אחר. לא מדבר איתכם. אחר כך נדבר על היחידות שאתם רוצים או לא רוצים, ואיך אנחנו מקדמים אותן. אבל אנחנו באמת התבלבלנו, אנחנו שחררנו את האחריות שלנו לשמור על מה שחשוב לעיר. וזה מה שחשוב לעיר. אני איתך, זה מה שאני עושה, אבל אני אומרת, בפורום הזה אז אנחנו תגייסי, לא ממש תבני את מצליחים. הלובי, תבני את הלובי מבפנים, תבני את הלובי בכל הרמות טוב, מבפנים. אני אבל חושבת בסדר, שרון, אולי... זה ברור שזה קשה, זה לא, אני אומרת אנחנו... את זה ברמה הכללית, עזבי, לא ברמה פרטנית. כן. אני לא היחידה, אני אומרת, אני נלחמת על הדבר הזה. זה השליחות שלי מגייסת, כמרחב. ואני מגייסת, גם זו השליחות שלי במי שאני, וזה לא מספיק, ולשכנע ולדבר ולדברר את זה, גם אנשי מקצוע, אין לנו הרבה אנשי מקצוע באמת טובים שיודעים לעשות את העבודה הזו. אנחנו גם פה בחוסר, אנשים שגם יודעים לעשות ולעבוד קשה בשביל זה, ולא להשאיר את זה במילים ובהצהרות, זה גם חשוב. ואני פה עם יאיר, אני אומרת באמת, אני עם יאיר, כל עוד לא יהיה איזשהו שינוי. אני מזמינה אתכם לשלוט בקבלי ההחלטות שלכם להשתלמויות של מרחב, כי זה בדיוק... אני חושבת שסגן ראש העיר אצלנו, הוא עושה השתלמות במרחב, הוא באמת מדהים. אני לא יודעת שהוא אצלי בהשתלמות. בטח, קובי פדווה אצלכם בהשתלמות. אז אני שמחה על הקונקשנים הגדולים והפרטניים, זה מעולה, זה ממש יוצר פה איזשהו מרחב באמת לחיבורים ולשיח ולהמשך, ואני רוצה שנייה לסכם ולהגיד מעבר לתודה הגדולה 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 לך שרון, כי אני באמת חושבת שזו הייתה הרצאה סופר סופר רלוונטית ומעניינת, ושימי לב כמה אמוציות היא מוציאה, וזה מראה איך כולם מאוד בתוך העניינים ורוצים לעשות טוב יותר, ולחשוב על איך באמת, לא לשאול רק מה נכון לעצב, אלא אולי עבור מי ובאיזה הקשר. את דיברת גם על אדפטיביות ולא על קופי פייסט, יש פה בעיניי המון המון נושאים. אני אגיד שני דברים אחרונים. הדבר הראשון, שמתי כאן איזשהו סקר, אנחנו כל הזמן מנסים ללמוד במכון קרת ולהשתפר ולראות מה עבד טוב יותר ומה עבד טוב פחות, והאם בוקר והאם ערב, בקיצור, אנחנו צריכים את הקול שלכם, רוצים את המוח שלכם, בבקשה תיכנסו, תגיבו, זה יהיה מאוד מאוד יעזור לנו. אנחנו נעשה, יש לי תחושה, וובינר המשך בנושא, אז פתחנו פה את זוהר ושמנו את הרגל בדלת. ודבר אחרון,
גם באינסטגרם וגם ברשתות בפייסבוק וגם בכלל בניוז שלנו. אנחנו נמשיך ונפרסם על וובינרים נוספים, על אירועים נוספים. אם יש לכם רעיונות או דברים שבוערים בכם או נושאים שאתם אומרים שם אנחנו רוצים להעמיק והנה מתחילה להיווצר אולי איזה סוג של קהילה שיכולה לדבר את הדברים, אנחנו מזמינים אתכם מאוד. אז שיהיה המשך יום מושלם וסוף שבוע שקט. אמן. ותודה, תודה שרון, תודה תמיר ותודה לכולכם שהייתם. ביי ביי. תודה רבה. רבה. תודה.